Control, הם מוכנים, אפשר לעלות לשידור. הולה, הומרי, כתל? אפשר להגיע איתך לקיבוץ הגושרים? אליך, דייגו. מתנת יינות ברוסטי. אתה עוד תתחרט אצלי. לך חודש אוקטובר לשני לילות? יעלה לך הון תופעות. דן, תצא לפרסומות מיד. מה נראה לך? זה עניין של כסף? דרך המיליון עדיין... רשת טושטוש. אושרי, לאן אתה הולך? אושרי! זה לא מלון, בתערכה. אני בשידור, או חבורת מטומטמת.